שלום לכולם, אנחנו בסרטון ראשון בערוץ ואני רוצה להראות לכם משחק בקראש רויאל ואני אראה לכם איזה דק יש לי. יש לי דק טוב ואני אעשה משחקים, אני אעשה משחק ואני גם אולי יש לי לפתוח תיבות ואני אפתח. אז זה סרטון ראשון בערוץ ובואו נשחק. נו כבר. הנה, טוב, בואו נפתח את התיבות. דברים גרועים. טוב. תיכנסו לקלאן הזה, אופ 2 ליב, תיכנסו ונתרום לכם בקבוצה, זה הדק שלי ובואו נעשה לכם משחק. מצטער על הרעשים, אנחנו פשוט בגינה. נשים לו את הלבון. זו התקפה חזקה, לבון ואינפרנו. אני כמעט תמיד עושה את זה, זה התקפה טובה ולפעמים מנצחים אותה. כי שמים לי דברים חזקים. אבל נראה לי שאני שובר לו בניין. כן, שברתי לו בניין. ראיתי בזה חזקה. שים לו את הברברים, תשים לו את הברברים. אוקיי, כבר מתו, אבל שיהיה הברברים שלי לבל 9, הם חלקים מאוד. טוב, אני מוביל את זה, אז כבר זה טוב. טוב, אז ממשיך, אני אשים לו את לא יודע מה אשים לו. אוקיי, סופה. ברברים. אוקיי. אני מנצח אותו, אולי אינפרנו. זה בלון. אני מנצח נראה לי. או שלא, אני לא, הוא הרג לי את הבלון. אפילו לא נגיע. אוקיי, נשים על זה בעצם את אוקיי, אז נשים לו פה אינפרנו והאינפרנו ינצח אותו או שלא, אני לא יודע, שלאינפרנו יש פחות חיים כאן. נשים לו סופה, וואי, שיט. טוב, אני מוביל עליו אבל יהיה הערכה טוב, הבלון נתן מכה. אוקיי, טוב. טוב, נשים לו את הסקלטונים. שיט. טוב, לא נורא. נשים לו את הדלוג. וואי, איזה מהפך הוא עשה פה. שניתחתי, אני חושב שניתחתי. כן, ניתחתי.
ניתחתי. טוב, שלום לכולם, זה היה כל הסרטון. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון כזה, ויאללה ביי.